בגץ ואמרו לשופטים, זה אולי עושה שכל למי שזה עושה שכל, אבל בסוף הדבר הזה הוא שינוי מציאות וכללים באמצע המשחק. איזה כלים יש לראש הממשלה לתמרן את הדבר הזה? אין לו, אבל הוא גם לא צריך כל כך כלים לדעתי. ש"ס אומרת שהיא תפעל באמצעים משפטיים. בשביבתו של הרב לנדו, שהוא המנהיג החשוב, נכון, אני טעי, אומרים שמדובר ברגע שהם זיהו שהמטרה היא לפרק את הממשלה, אז רק יקרב אותם עוד יותר לליכוד. אני לא חושב שלנתניהו יש איזשהו תמריץ. ההחלטה של היועצת המשפטית לממשלה היא מובנת מאליה מבחינה משפטית. היא נגזרת באופן כמעט אוטומטי, לא כמעט, באופן אוטומטי, מפסיקת בגץ. כאן צריך להגיד, וזה שונה ממה שעשה נתניהו ב-2003, שיש סתירה חזיתית בין שתי המטרות. המטרה של שילוב החרדים בשוק העבודה, והמטרה של שילוב החרדים בשוק השירות הצבאי. או יותר נכון, החרדיות בשוק העבודה והחרדים בשירות הצבאי. כי בוא נדמיין עכשיו משפחה שיש בה אברך בן 23, הוא מלשב, והאשתו עובדת והוא אברך. עכשיו ירד הכסף. מה יקרה? או שהיא תישאר, ויש להם לא ילד אחד בדרך כלל, נכון? יש שניים או שלושה. האם הוא ילך לצבא בגלל זה? מסופקני, כי אני לא חושב... הוא ילך גם לעבוד? רגע, הוא לא יכול ללכת לעבוד כי הוא מלשב, אז אחרת הוא כבר... אני מזכיר לך שעכשיו אקה ביקשו את הנתונים שלו. זה מה שאני אומר, אסור לו. את מי ארכה מגייסים? הם מגייסים שהולך לעבוד, זה... לא בהכרח. כן. הם לא חייבים לגייס, מישהו הולך לעבוד. סליחה, יותר מזה, אפילו לא חוקי להתמחד. זה התחיל מביטוח לאומי ורשות המיסים. זה מה שהצבא עושה. אז בוא נעמיד שוב את המצב כמו שהוא. יש להם שניים, שלושה ילדים. אמא לא יכולה עכשיו ללכת לעבוד, כי אין לה את הכסף לשלם עכשיו את הדבר הזה. אז אחת משתיים, או שהבעלה ילך לצבא כדי שיהיה את הדבר הזה, אבל אז היא לא תוכל ללכת לשוק העבודה, או שהיא תצטרך לשים אותו אצל מטפלת פרטית או פיראטית או את כל המחסני ילדים האלה. כן. זאת אומרת, הדבר הזה בעצם יש כאן סתירה חזיתית. כרגע, בנקודת הזמן שאנחנו נמצאים ב-2024, הדבר הכי חשוב לציבור הישראלי בסקרים, הוא שהחרדים... ישתתפו, יהיו תחת האלונקה הצבאית. אבל לדעתי, בעוד שנה, שנתיים, כאשר זה ישתנה, אולי תהיה חרטה על ההחלטה הזאת.